שלום וברכה מוריי ורבותיי, אתם מכירים את אלו שמספרים לנו כל הזמן שאנחנו לא יודעים בדור הזה מה זו עניות? כי בדור הקודם היו אנשים עניים כל כך עד שהיו יכולים לישון מבלי לאכול אפילו ארוחה אחת באותו יום. אנחנו לא יודעים מה זו עניות. רבותיי, זו טעות. פעם אנשים חיו על אפס, וכאשר לא היה להם כלום, הם לא היו אוכלים. היום כולנו חיים על מינוס. אין לך אדם שלא חייב לבנק הרבה יותר מהגובה שלו. אין לך אדם שלא חי על משכנתה, אין לך אדם שלא חי על הלוואה על רכב. אין לך אדם שלא לוקח בלי קשר הלוואה נוספת, משהו שנקרא הלוואה לכל מטרה. גם מי שמרוויח 30,000 שקל מקפיד לבזבז מדי חודש 35,000 שקלים. עדיף להיות העני של פעם, שמדי פעם הולך לישון בלי אוכל, מאשר להיות העני של היום, שגורם לעצמו לרדת לרמה ודיוטה תחתונה הרבה יותר מהעני של פעם. מה קורה בסופו של דבר? אם אתה צובר 5,000 שקלים של מינוס כל חודש, בסוף השנה מדובר ב-60,000 שקלים. מאיפה אתה מחזיר אותם? אחת מהשתיים. או שאתה לוקח הלוואה גדולה מהבנק, או שאתה מוסיף לעצמך עוד כמה שעות של עבודה. אתה נהיה עבד הרבה יותר גדול לכסף. אתה נהיה אומלל הרבה יותר גדול. ואתה משמח את עצמך בכך שלכבוד שעות העבודה הנוספות, אתה מוסיף חופשה נוספת בשנה ומסעדה נוספת מדי סוף שבוע. אתה הורס לעצמך את החיים. לא חיים על מה שאין לנו, חיים אך ורק על מה שיש. לא חיים בפוזה של מיליונר, חיים בפוזה האמיתית שלך. לא חיים בכדי למצוא חן בעיני אנשים, אלא בכדי למצוא חן בעיני עצמנו. שלוות נפש שווה יותר מכל דבר אחר. שם נמצאת ההצלחה האדירה, ומשם זוכים לחיים שלווים, שקטים ואמיתיים. כל הדוחק את השעה, השעה דוחקתו, וכל הנדחה מפני השעה, שעה עומדת לו. בהצלחה רבה לכולנו, וברוכים תהיו.